במסגרת פעילות של הגדוד של 931 בבית חנון, במסגרת מבצע צוק איתן, הגענו למקום הזה, שזה המכללה החקלאית, חסות בית ספר. אנחנו מצאנו פה 3 קני שיגור של טילי גראד שמגיעים לטווח בינוני. 1, 2, והאחרון הוא פה השלישי. לאחר פעילות של תיאור של המרחב פה של הבית ספר, אנחנו כרגע הולכים לפוצץ את הטילים האלה. הכוחות של הפלוגה נערכים פה לחיפויים אל מול בית חנון ושכונת סביבון כדי לאפשר את הפיצוץ של המקומות האלה. שוב רואים איך חמאס משתמש בבתי ספר כדי לנצל את המקומות האלה כדי לשגר טילים לעורף מדינת ישראל. אנחנו רואים פה טילים שמוכנים לשיגור. אפשר לראות שחלקם כבר נורו לעורף מדינת ישראל, השאר מוכנים לשימוש. מאחורה זה הבורות, יש פה מצד שמאל עוד 2 בורות כאלה, אחד, זה השני והשלישי נמצא פה משמאל, וכל זה נמצא מאחורינו פה בחסות של בית ספר בשם בית ספר חקלאי, שהוא בעצם חסות למרחב שיגורים לעורף מדינת ישראל, ומהנקודה הזאת עפו כבר מספר שיגורים בימים האחרונים למדינה.